עם צפרית פארקר, סמנכ"לית הבטיחות ואיכות הסביבה באלביט מערכות. שלום צפרית. היי ממו. קודם כל, אגב, חייבים לציין את זה, רוב אנשי הבטיחות שראיינו עד היום היו גברים, אז ברוכה הבאה, אני שמח שאנחנו מראיינים מנהלת. צפרית, בואי נתחיל מהסתכלות הרחבה. את אומרת שיש קשר ישיר בין רמת הבטיחות לבין האיכות, העבודה והביצועים העסקיים, נכון? חד משמעית. אנחנו רואים את זה, וזה מוכח בנתונים כל הזמן. כשיש ביצועים טובים מבחינה עסקית באותו אתר שאנחנו מודדים, כשהאיכות הניהולית היא טובה, גם ביצועי הבטיחות טובים. ביצועי הבטיחות טובים זה אומר שיש לנו מינימום אירועים, שיש לנו מינימום תאונות, ובהחלט יש קשר ישיר ולהפך. כשיש איזושהי הדרדרות ברמה, כשיש תחלופה ניהולית, כשיש בעיה בהזמנות או בביצועים העסקיים, והמחירות יורדות, אנחנו רואים יותר אירועי בטיחות, חד משמעית יש קשר בין הדברים. זה מאוד הגיוני כשאת אומרת זה, ובאותה מידה יש אנשים שיגידו, כשיש לחץ על הביצועים העסקיים, אז אפשר אולי לוותר על רמת הבטיחות, ואת בעצם אומרת, זה ילך אחד מול השני, וזה די הגיוני. עכשיו, זה לוקח אותנו לסוגיה שאנחנו חוזרים עליה כל פעם ברעיונות עם אנשי ונשות הבטיחות, תרבות בטיחות בחברה. אז אני אשאל אותך גם, איך את בסופו של דבר מנהלת את הדבר שהוא קצת אמורפי, אולי תרבות בטיחות? אז קודם כל, אצלנו באלביט, נושא הבטיחות בכלל הוא סופר חשוב, כמובן, הוא בנפשנו, כן. הוא חלק מהאסטרטגיה של החברה, הוא חלק בלתי נפרד מהאסטרטגיה של החברה, אנחנו מקדישים לו המון תשומות ותשומת לב מיוחדת, כי הוא נושא מאוד מאוד חשוב. כן. תרבות הבטיחות זאת מילה גדולה. כן. היא בנויה מהרבה מאוד פעילויות שנעשות, קודם כל על ידי האגף שאני מנהלת אותו, אגף הבטיחות ואיכות הסביבה, נקרא אצלנו הבגס, אבל כן, בטיחות גהות סביבה. יפה. אבל בסופו של דבר, תרבות בטיחות היא לא של אנשי בטיחות. כן. תרבות בטיחות היא בארגון. תרבות הבטיחות היא כשכל אחד מהעובדים, כל אחד מהמהנדסים, לא משנה בעצם באיפה הוא נמצא, האם הוא נמצא בייצור, האם הוא נמצא בתפעול, האם הוא נמצא בהנדסה או בניסויים, מדבר בטיחות. כן. מחשיב את היבטי הבטיחות ביום יום שלו, ויודע לשלב אותם ולהרים דגלים שצריך. בסופו של דבר, לשם אנחנו חותרים. והתחקירי כמעט ונפגע, זה כלי שאתם ממש משתמשים ומנהלים בצורה מקיפה, והוא גם כלי ליצור את המעורבות הזאת שאת מדברת עליה, של היקף מאוד רחב של עובדים ומנהלים, נכון? נכון מאוד. אנחנו ממש מודדים ומעודדים את תרבות הדיווח. אנחנו רוצים לשמוע על כמה שיותר אירועי בטיחות. כלומר, שיש מעט מדי דיווחים, זאת בעיה. ממש. כן. כשאני אומרת אירועי בטיחות, שנבין, כן. אני לא מדברת רק על תאונות שמישהו חלילה נפגע בהם. אני מדברת על אירועי בטיחות בכלל, שברובם המכריע, לאף אחד לא קרה כלום. כולם בסדר, כולם בשלום. כן. אבל זה יכול היה גם להיגמר אחרת. ואנחנו מודדים וסופרים את הכל, ורוצים לדעת על כל הכמעטים האלה, החל מהאירועים הקטנטנים, וחלה באירועים מאוד משמעותיים. כן. ואנחנו רוצים לדעת על הכל, אנחנו מאוד מעודדים את הדיווח הזה, אנחנו מודדים מנהלים, ככל שמנהל באתר שלו יהיו יותר דיווחים, ככה הוא יוארך יותר. יפה מאוד. אז בהחלט אנחנו מודדים. כשיש דיווח כזה, ואני מבין שעושים עליו תחקיר, איך בנוי תחקיר כזה? אז בעצם על כל אירוע שמדווח לנו, יש תחקיר. תחקיר יכול להיות בכל מיני רמות. אם זה אירוע מאוד פשוט, ידוע, כן? אז זה יכול להיות בודק יחיד. אבל אם זה שהוא אירוע... שהוא איש אשת בטיחות או... ממש לא, לא ממש בהכרח. לא, אוקיי. ממש לא אז בהכרח. זה כבר הרחבה של הבטיחות... היקף האנשים שהם אונרים של בטיחות בעצם. לגמרי. כן. אנשי הבטיחות, ברור שהם חלק בלתי נפרד מהתחקירים הבטיחותיים, אבל ממש לא בהכרח. תחקיר בטיחות יכול לעשות על ידי איש הנדסה, על ידי איש צוות טכני, על ידי איש החזקה, על ידי מחסנאי. זה, הכל כתלות באירוע, וכל אחד מביא את ה... ניסיון שלו והידע שלו, ומה שרלוונטי מבחינתו לאירוע, כדי שבאמת נגיע לסיבות השורש. מעניין, וכשיש כל כך הרבה תחקירים, אין תלונות שזה מתיש את הארגון, שזה לוקח אנשים מעמידה ב-KPI העסקיים, איך מתמודדים עם זה? אז קודם כל, ברור, כשאנחנו רוצים רמת דיווח יותר גבוהה,
זה גורר הרבה יותר התעסקות של כולם במה שדווח. אבל זה בסופו של דבר, וכולם בהתחלה, כן, היו תלונות, ומה, ואין לי אנשים, וזה. אבל היום כולם יודעים שההתעסקות הזאת, לכאורה בבטיחות, היא התעסקות בפעילות של המפעל. היא מרימה את כל המפעל. התרבות הבטיחות בסוף מביאה את כל המפעל למעלה. לא רק בבטיחות. כמו שאמרתי בהתחלה, גם בהלימה לכל התוצאות העסקיות האחרות. התוצאות העסקיות, זה ממחיש לנו קצת את העניין הזה של תרבות ארגונית. עוד פן מאוד משמעותי זה המדדים והיעדים. אז מה המדדים והיעדים שחשובים בעינייך? אז קודם כל, באלביט יש תרבות מדהימה של מדידה. ובאמת אפשר ללמוד המון המון ממה שמודדים. כן. גם בבטיחות, אנחנו מודדים קודם כל את הדברים המסורתיים, מה שנקרא lagging indicators, שתמיד בעולם הבטיחות מודדים אותם, שזה מספר התאונות ודחיפות התאונות באופן מנורמלי יחסית לשעות העבודה, ומדד ההיעדרות בגין תאונה, וכמה סך הכל נהדרו השנה וכו' וכו', ברור, מדדים חשובים שהם במעקב. אבל מדובר במדדים שהם בעצם תוצאתיים, שאני מודדת אותם ומציגה אותם בדיעבד. אחרי מה שקרה כבר. ואת מחפשת משהו שינבא, עם כל הקושי שבדבר בעצם. אני מחפשת את הכלי שינבא לי, מה עלול לקרות בעתיד. ופה אנחנו, גם מלימוד מעמיתים שלנו, בארץ, בעולם, גם מעוד כלים שאנחנו פיתחנו בעצמנו, שמנו את האצבע על מספר מדדים, שאנחנו עוקבים אחריהם, ברמה של כל אתר שלנו, יש לנו לא מעט אתרים ברחבי הארץ והעולם, ואנחנו ממש יכולים על פי שינוי המגמה בהם להבין האם אני פה באיזושהי עלייה מסוכנת באתר מסוים, ואני צריכה לנקוט בפעילות, ואנחנו ממש ראית את זה בפעולה. לגמרי, אנחנו במעקב על העניין הזה בשלוש שנים האחרונות, ויש לנו ממש הוכחות שזה עובד. איזה מדדים למשל אגב? אז קודם כל מה שדיברנו, רמת הדיווח. רמת הדיווח זה לגמרי מדד אחד. מדד נוסף למשל, זה מדד של סקר אקלים בטיחותי. אנחנו מריצים בקרב כל העובדים שלנו, ויש לנו אחוזי מילוי מאוד מרשימים של סקר, סקר שמבוסס על מחקר נורווגי, שכולל 22 שאלות, שבעצם שואלות כל עובד, לא משנה באיזה עמדה הוא נמצא, ברמה האישית שלו. מה הוא מרגיש מבחינת האקלים הבטיחותי שלו. יפה מאוד. עמדות של העובדים ביחס לבטיחות. יש על זה אגב שאלה בפרק הבטיחות בדירוג מעלה. נכון. האם בודקים את הדבר הזה? נכון. ואז אנחנו שואלים שאלות, עד כמה אתה מרגיש בטוח? עד כמה אתה מרגיש חופשי לדווח למנהל שלך על משהו שעכשיו קרה? עד כמה שיח בטיחותי הוא חלק מהאינטגרלי מחיי היומיום אצלכם במחלקה? ואז אני לומדת על האקלים הבטיחותי לא רק מהמנהלים וממונה הבטיחות. זה ממש אינדיקציה, זה אנונימי מן הסתם. זה אנונימי, ואני לומדת על זה מהשטח, ואפשר לנתח את זה ברמות של מרכזי ייצור, ממש אם יש איזושהי הידרדרות, אנחנו ממש יודעים לשים עליה את האצבע, ומנהל האתר מיד נכנס לפעולה במרכז ייצור מסוים שקרה שם משהו, כי אנחנו רואים את זה ממש באקלים הבטיחותי, בסקר האקלים הבטיחותי. ואת אומרת שהעובדים מאוד משתפים עם זה פעולה, לפי ועוד, ומשנה לשנה, המנהלים, יותר ויותר. איך בעצם זה התקבל בצורה חלקה, או זה... אז בהתחלה לא, ברור, בהתחלה... קצת מאתגר. בהתחלה חלק מהמנהלים לפחות, פתאום נותנים להם ציון. כן. פתאום, מה זה נכנסים לי פה ושואלים את העובדים, וזה, זאת אומרת, בהחלט, חלק מהם קיבלו את זה בחשדנות בהתחלה. היום כולם מבינים שזה כלי שהוא קודם כל עבורם. נכון. זה כלי עבור מנהלים לממש את האחריות הניהולית שלהם. וזה כלי מדהים, וזה יוצר דיונים ערים בתוך האתרים, בקרב אנשי השטח, ואנשים רואים את המצב גם, אתה יודע, מנהל מחלקה מסוים, רואה מה המצב אצלו ביחס לכל מנהלי המחלקות האחרים. זה איזשהו מדד שגורם לו להשתפר כל הזמן. מדד חזק מאוד. אני רוצה ככה לסיום, אחת הסוגיות שאנחנו שוב חוזרים אליהם תמיד, זה מה קורה גם לגבי הספקים, העובדים הלא ישירים שעובדים באתרים, במה שנקרא חצרות המפעלים. זה גם תחום שהוא תחת הניהול שלך? בהיבט הבטיחותי שבו, בוודאי, וגם הסביבתי. אני רוצה להגיד שהחלטות ניהוליות אצלנו מתקבלות על סמך מדדים פרואקטיביים. ובסופו של דבר אנחנו נעשה שיפורים בקווי הייצור, או בניסויים אצלנו, או בתפעול, או לא משנה איפה,
בהתאם לאותם מדדים פרואקטיביים שדיברתי עליהם קודם, והם בעצם ה-leading indicators שמובילים להחלטות הניהוליות. ולגבי הקבלנים, לגבי הקבלנים, אז בהחלט זה נושא, קודם כל, שבהיסטוריה הוא תמיד בעייתי. מצאנו את עצמנו בשלב מסוים, שאנחנו דורשים מעצמנו הרבה יותר מאשר אנחנו דורשים מקבלנים שנכנסים אלינו לשטח. אז בהחלט נכנסנו פה לפעילות מתקנת מאוד משמעותית, פעילות שהיא כבר כמה שנים, ותמיד יש עוד לאן להשתפר, במטרה באמת לנהל את הסיכונים, בסופו של דבר לקחת איזושהי אחריות, כי בסוף הם עובדים אצלנו בשטח. אנחנו לא יכולים לעצום עיניים ולהגיד שהקבלן יעשה מה שהוא רוצה. זה השטח שלנו, בתור בעלי השטח אנחנו נושאים בחלק מהאחריות, ויש לנו המון באמת אמצעים שאנחנו מנהלים את הנושא הזה. יפה מאוד. ספרית, אז אנחנו כיסינו היום חלק מנושא הבטיחות, יש לנו עוד שיחה נוספת שנושא על נושא איכות הסביבה. בשמחה. אבל יש פה תהליך שהוא נשמע שבהחלט לוקח אותנו קדימה בבטיחות, והשמיים פה הם כמובן... לגמרי, ותמיד בבטיחות יש עוד הרבה מה לעשות, זה אף פעם לא מספיק. בדיוק, לא ננוח את זה עד ספרית, תודה רבה לך.